איך יודעים שיש אלוהים? שאלת השאלות. בוודאי יודעים. הגויים שברו את הראש על השאלה הזאת והביאו הוכחות רבות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע הוכחות ראשיות שהן בעצמן מתפצלות להרבה גוונים והוכחות משנה. ההוכחה הראשונה נקראת ההוכחה הסיבתית, או מילים אחרות, קוסמולוגית. קוסמוס זה העולם. זה הוכחה מתוך התבוננות בעולם. הרי כל דבר יש לו סיבה. הסיבתיות היא הלוז של המדע. אין דבר בלי סיבה. אותה סיבה, אותה תוצאה, אותה תוצאה, אותה סיבה. זה לגבי פרט קטן שנופל הנייר הזה בגלל כמו חוק הכבידה. קל וחומר. לגבי כל היקום, כל היקום הוא סתם זרוק פה בלי סיבה. איך אפשר לומר דבר כזה? טוב, אולי ליקום יש סיבות מדעיות. ולסיבות המדעיות האלה אין סיבות? כן, גם סיבות מדעיות. טוב, כל העולם, עם כל הסיבות של הסיבות של הסיבות עד אינסוף, כל הדבר הזה הוא זרוק פה בלי סיבה. נו באמת, זה שטויות. זה נקרא ההוכחה הסיבתית. הוכחה שנייה, זה ברמב"ם, מובן, מורה נבוכים. הוכחה שנייה, ההוכחה התכליתית, או מגמתית. או טלאולוגית, כי ביווניסט טלוס זה מטרה. אתה לא רואה שכל דבר יש לו מטרה. אתה שם גרעין באדמה, אז הוא צומח, יש לו דחף לשמוע. יש לך פצע, אז יש נסגר הפצע. וכולו, אדם סוגר את הפצע. אתה רואה שיש כיוון, הכוונה, סדר בהוויה, סדר אפילו באטום הקטן. ואם יש סדר, יש מסדר. זה לא במקרה. לפעמים קוראים לזה הוכחת השעון. אחד הלך במדבר, נתקל באבן. אוף! מי שם פה אבן? תמיד היה. טוב. הולך, שוב נתקל. שעון קיר. מי שם פה שעון קיר? תמיד היה. נו באמת, נו באמת. אז אתה רואה הרמוניה מופלאה. סדר מופלא ביקום. אז כל זה במקרה. בלי מסדר יש סדר. זה נקרא הוכחה התכליתית. הוכחה ג' זו הוכחה פילוסופית כזאת, הנקראת הוכחה אונתולוגית. אונתוס ביוונית זה יש. האונתולוגיה זה חקר היש.
מה מהות היש? מה מהות המציאות? מה זה? עכשיו, יש לך בראש רעיון שיש אל. אם יש רעיון שיש אל, סימן שיש אל. כי אם אין אל, מאיפה צץ הרעיון שיש אל? אם יש פיל ויש ורוד, הדמיון מרכיב פיל ורוד. אבל אם אין פיל, אדם ידמיין פיל? אם אין ורוד, אדם ידמיין ורוד? ולכן, אם אדם חושב על אל, יש אל. חטא הוא לא היה חושב על זה. שראל זה דבר כל כך מופלא. הוכחה רביעית, הוכחה מוסרית. יש מוסר בעולם. זה טוב, זה רע. ככה סוברים כל האנשים הרציניים על ידמות. יש טוב, יש רע, יש צדק, יש עוול. למה? למה יש רע? למה זה רע לגנוב? כי זה רע. נימוק. כי אם כולם יגנבו, יהיה בלגן. אז מה אם יהיה בלגן? מה אכפת לי מהבלגן? אני רוצה, יכול לגנוב, אני גונב. אבל זה שלו. איפה כתוב שזה שלו? מה הכוונה שלו? עכשיו זה שלי. למה לא לגנוב? למה לא לרצוח? אז הוא ימות. שימות. מה אכפת לי? ואם אתה היית מת? היה אכפת לי. אז מה? אז מה? אלא ריבונו של עולם אמר לא לגנוב. ולא לרצוח. מה שאנשים פשיטה להם שאסור לגנוב ולרצוח, פשיטה, לא כל כך פשיטה, רצחו מיליונים, עשרות מיליונים, מאות מיליונים. אבל נגיד, אנשים ישרים, פשוט להם. הם לא יודעים להסביר למה, אלא הם התרגלו. התרגלו אלפי שנים, אז זה נראה להם מילתא דפשיטא. בלי ריבונו של עולם, כל המוסר נופל. והרי המוסר חזק. הרי אנחנו רואים שיש מוסר. אנחנו רואים שיש טוב ורע. סימן שיש אלה. אלה הם ארבע ההוכחות הראשיות אצל הגויים של מציאות השם, שכמובן גם הרמב״ם מורה נבוכים ועוד ספרים הביאו אותם כדי לשכנע אנשים שזה מה שמדבר אל ליבם. אבל בשלב מסוים הפסיקו להביא הוכחות. כי הוכחה, תמיד אפשר להתווכח. אולי ההוכחה לא נכונה. אולי יש כשל לוגי. אולי נגלה דברים שהפילו את ההוכחה. זאת ועוד. הוכחה, למשל, הוכחה אונתולוגית. אמר הפילוסוף קאנט, שהיה מאמין בשם, אבל הוא לא קיבל את ההוכחה הזאת. תחשוב שיש לך מטבע של 100 טלר. חשבתי. המטבע הזה
יש לו כל המעלות. אז הוא מבריק או לא? מבריק. משופשף או לא? לא. מה יותר טוב? שהמטבע יהיה מלוכלך או נקי? נקי. אז הוא נקי. מה יותר טוב? שהמטבע יהיה קיים או לא יהיה קיים? שיהיה קיים. אם כן הוא קיים. כי חשבת על מטבע עם כל המעלות. ואחת מהמעלות זה להיות קיים. שם ידו בכיס, אין מעט עליה. אז אתה אומר, אלוהים יש לו כל המעלות. יש רעיון של אלוהים עם כל המעלות. להיות או לא להיות, להיות זה מעלה. אז ישנו. נראה קצת פילוסופי מדי. רבינו, הרד"ק, רבי חסדאי קריסקץ, הרחק, אמר, סטופ, מפסיקים להביא הוכחות. הביא הוכחות, למה להפסיק להביא הוכחות? מאז גדולי ישראל לא מביאים הוכחות. רבי יהודה הלוי, מן ההוכחות. הוא מוסיף עוד משהו. נלבד שהוכחה, תמיד אולי אפשר לסתור. אלא זה יבש. משל, למה הדבר דומה? זה לא בכוזרי המשל. אתה יודע שכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש ולא להפך? לא, לא ידעתי. תתבייש. כבר 500 שנה הוכיחו. טוב שאתה אומר לי. אני שוחר דעת. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד לי. אגב, אתה יודע איפה מוכרים פיתה פלאפל? כלומר, מי מסתובב מסביב למי? אין לזה השלכות בחיים. אבל הוא רעב, הוא רוצה פילאפל. שיחה ב', אתה יודע שיש אלוהים? לא, לא ידעתי. באמת, איפה אתה חי? כבר 2,000 שנה הוכיחו שיש אלוהים. הטוב שאתה אומר לי, אני שוחר דעת. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תספר לי. אבל אולי אתה יודע איפה יש פיתה פלאפל. כלומר, יש אלוהים, אין אלוהים, זה ידיעה. זה ידיעה חשובה. מי שלא יודע, הוא בור, שיתבייש, הוא חסר השכלה, אבל זה לא נוגע לחיים. ולכן, הפסיקו להביא הוכחות. אז איך אנחנו יודעים? אמונה, אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה דבקות בשם. אמונה זה קישור לשם. אמונה זה חיים. זה חלק מהחיים. צדיק באמונתו יחיה. החוכמה תחיה את בעליה. החוכמה מסוגלת להביא חיים. אבל היא לא חיים. יכולה להביא חיים, או כן או לא, אבל האמונה היא חיים. אמונה זה דבר שאני חי. במה אתה, במה אתה מאמין? אני מאמין במשחקי כדורגל. אתה, מה פירוש אתה מאמין? זה החיים שלי. הוא חי במשחקי כדורגל. מקשיב, מסתכל. לא יודע, מתערב, הקבוצה שלו מנצחת, אז הוא בהיי, הקבוצה שלו נופלת, הוא בדיכאון חודשיים וצריך כדורים. זה החיים שלו. אז אמונה זה חיים. משל, למה הדבר דומה? ילדות מתווכחות בבית הספר. יש מלך או אין מלך? בוודאי יש מלך, תראי. יש פה בול,
עם תמונה של המלך. בול, בול, בול. זה בעיה לשירות הבולאי, להדפיס מה שהוא רוצה, דמיונות. אבל יש פה מטבע, זהב, עם תמונה של המלך, עם גנבות, אין שום דבר. מתבקרות, יש מלך, אין מלך. מה יכול להיות שאין מלך ועשו בול? יש ילדה לא משתתפת בדיון. למה את לא משתתפת בדיון המרכזי הזה, הקריטי? אני יודעת שיש מלך. איך את יודעת? זה אבא שלי. אבא שלך? כן. אפשר לבוא לבקר? בבקשה. תבוא לבקר. זה אבא שלך. היא מכירה אותו. היא פוגשת אותו כל יום. היא לא זקוקה להוכחות. כן, אבל אנחנו, זה לא אבא שלנו. בואו לבקר. אני מלך הכוזר, הוא לא אבא שלי. בואו לבקר. בואו לבקר בספר הכוזרי. ילד קטן, תינוק, הוא יודע שריבונו של עולם אבא שלו. יש לו נשמה אלוקית, גם אם הוא לא יודע להתבטא. אלא עם הגיל, עלולים להרוס. כל דבר אפשר להרוס. אסור לשחזר. יש לך ספר לשחזר את האמונה האבודה? ספר הכוזרי. יש אדם, הוא שוכב עם גבס חצי שנה, הוא קם, הוא לא יכול ללכת, הוא נופל. הוא צריך עובדת סוציאלית שתעזור לו. ללכת, ללכת, ללכת. לאשתי הייתה חברה, אני לא זוכר מה קרה. היה לה זעזוע מוח, עלתה על מוקש, בסוף טיפלו בה, כל הזיכרון שלה נמחק. אבל היה לה פנקס כתובות. אז היא עלתה על החברה הזאת, מה את יודעת עליי? ואת, מה את יודעת עליי? אז היא גם באה לאשתי, מה את יודעת עליי? שחזרה. אמרתי לאשתי, היא דתיה או חילוניה? היא חילונית. תנסי. ניסתה. זה לא הלך. היא רק יודעת לשחזר מה שהיה לה. אז יש ספר הכוזרי, ספר לשחזר את האמונה שנעלמה. כלומר, תיאורטית, לא צריך כלום, צריך לזרום ילד. כן, אבל אם אתה לא זורם, אם אתה לא מסביר, אם אתה לא מעמיק, יש לו קושיות, אסור להעמיק, בסדר. להעמיק זה לא להביא הוכחות. להעמיק זה להבין. מעשה בכומר נוצרי גדול, שני תלמידים היו לו. שניהם שאלו אותם השאלות, אבל לא אותה גישה. אחד שאל כדי לדעת אם זה נכון או לא. השני יודע שזה נכון. הוא שואל כדי להבין. זו אותה שאלה. הראשון לא מאמין, תשכנע אותי. השני מאמין, אבל הוא רוצה להבין. אז אין צורך בהוכחות. אבל כתוב... שמשה רבינו אומר הרמב״ם, לא האמינו איזה עד מעמד הר סיני. א', זה לא אמונה בשם. זה משהו אחר אמונה בשם. זה אמונה במשה רבינו. זה שאלה כבדה. איך אפשר לדעת אם משה רבינו הוא שליח אמת או ממציא דברים? ב', אנחנו לא צריכים מעמד הר סיני. למה? משל למה הדבר דומה? ביתנו, מה זה הבחור הזה? זה... אני נפגש איתו שידור. שידור. הוא בחור טוב? כן. איך את יודעת? מה? איפה הוא לומד? שיבת התרס ירושלים. שאלי אותו מהרם שלו. אדון רם. הבחור הזה הוא בחור טוב, כן, בחור טוב, בחור נפלא.
התחתני. שיחה בית. מה זה הבן אדם הזה על ידך? זה... זה... זה בעלי. זה בעלך? כן. הוא בחור טוב? כן. מה הוא עושה? לומד ישיבה. מי הרם שלו? כן. אני לא צריך הרם, לא צריך כלום. היא נשואה איתו 20 שנה, אז היא לא יודעת אם הוא בחור טוב. וזה בשטויות. בהתחלה, מתחתנים, צריך לדעת שזה לא חתול בשק. אבל היא נשואה 20 שנה. אנחנו נשואים עם הקדוש ברוך הוא. אלפי שנים. מזמן אברהם אבינו. ועוד לפני אברהם אבינו. אז אתה צריך הוכחות. נו באמת. אחד, בגמרא שבת. אמר לרב יהודה הנשיא, אשתך אשתי, וילדייך ילדיי. מה הוא יענה? האשמה חמורה מאוד. הוא אמר לו, אתה אולי רוצה כוס יין? בשמחה. שאתה כוס יין, פקע ונעלם. אין היה. האדם הזה הוא נהנתן. הוא רוצה להתיר לעצמו שחיתויות. אז הוא אומר, אשתו של הנשיא היא כזאת. אז זה מהווה צידוק. מה הוא יעשה? הוא ישאל את אשתו, את נאמנה לי? היו מצלמות? תגיד לו, תגיד, אתה רוצה סתירה? תגיד, אתה לא נורמלי לגמרי? אבל אין לו הוכחות. לא צריך הוכחות. אבל הוא אוהב ליהנות. בבקשה, קח כוס יין. אתה יכול להיות נהנתן דתי. אתה יכול להיות מאמין בשם שעושה חיים. זה לא האידאל הגדול. אבל זה מותר. אתה אוהב לאכול. יש אוכל כשר, אתה יכול להתנפח כמה שאתה רוצה, יש... מה אתה אוהב? אתה אוהב... מה אפשר לאהוב? נשים! תתחתן עם אשתך, ותעשה איתה מה שאתה רוצה, תקנה לך את הספר באנגלית, שאני לא יודע מה כתוב בפנים, אבל הכותרת הספיקה לגרום לי לבחילה. כושר סקס. בבקשה. מה עוד אתה אוהב? אני אוהב אוטו דלוקס. קנה לך אוטו דלוקס. לא צריך מזוזה אפילו. אתה לא חייב להיות כופר ומאשים. רוצה ליהנות. תהנה מהחיים. גמרנו. אבל רבי יהודה הנשיא יכול להביא הוכחות. איך הוא יביא הוכחות? מצלמות נסתרות, שעקבו אחרי יומם ולילה. הוא לא זקוק להוכחות. הוא מכיר אותה. אנחנו לא זקוקים להוכחות. אנחנו חיים את הדבקות האלוקית אלפי שנים. אמר פרופסור ברוסיה, אחרי מהפכה, פרופסור לחינוך, לא ללמד אתאיזם לילדים הקטנים. ברוסיה מלמדים אתאיזם בבית ספר. לא מלמדים דת, אתאיזם. אפשר לעשות BA באתאיזם, MA באתאיזם, דוקטורט באתאיזם, כל שבוע, כמה שעות, אתאיזם. יש תלמיד חכם אחד שעלה מרוסיה, מלמד מכון מאיר. איך קוראים לו? הרב? הרב פיירמן. רובן פיירמן, אחרי שהוא עלה לארץ ולמד הרבה תורה, הוא עשה דוקטורט האתאיזם ברוסית, האתאיזם במשנתו של הרב קוק. קיבל דוקטורט, זה על אתאיזם, לא?
הוא אמר לא ללמד אתאיזם לפני גיל 5. הילדים לא בולעים את זה. אז הם מפתחים נוגדנים. ואחר כך שמסוגלים סוף סוף לאתאיזם, זה מאוחר. מסקנה? סיביר. הוא גילה את הסוד. שילדים מלא אמונה. כמבואר במאמר, תללי אורות של הרב קוק. לא, במאמר צימון ליל חי. ומעשה באשתי, שבקיבוץ הייתה מטפלת תינוקות. ולפעמים היו ימי עיון למטפלות תינוקות של כל התנועה הקיבוצית. יום, יומיים, שלוש. בלילה ישנה עם שתי מטפלות מהשומר הצעיר. דיברו ביניהם. הם אמרו לה, את יודעת, חבל שאין אלוהים, כי הילדים מאמינים בו. הם מאמינים באלוהים. אבל אין! מה נעשה? אבל חבל שאין, כי הם מאמינים. הבנתם איזה הודעה? הודעה באלף וגם בעין. ולכן אנחנו לא זקוקים להוכחות. אנחנו מאמינים, דבקים, אוהבים, קשורים, גם אם אנחנו לא יודעים להסביר שום דבר. אתה רוצה לדעת ולהסביר? בבקשה. קנה לך ספר הכוזרי, קנה לך ספר מורה נבוכים, כוזרי מאמר חמישי. כלומר, המלך אומר, מה אני יכול לעשות? אתה מלא אמונה, אבל אני סתם, סתם דפוק. תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, תביא לי הוכחות. בסדר, חמודי, הוכחות. חלק חמישי, זרוק בסוף. אפילו יש לי פירוש על ספר כוזרי. חלק א', ב', ג', ד', ה'. לא חלק פרטי ה'. כן. זה לא, זה, הוא יודע, הוא יודע. ספר חובות הלבבות, ספר הכי עליון שיש באמונה. בהתחלה, שער ייחוד והאמונה, הוכחות. אומר הגר"א, אפשר לדלג. לא צריכים הוכחות. זה מעליב. לומר שאני צריך הוכחות. זה נקרא אמונה. אבל יש אנשים, הם צריכים הוכחות. בסדר. צריך אהבה ואחווה. גם לאלה אנשים. אז הבאתי ארבע הוכחות. הוכחה אונתולוגית מסובכת. תחשוב על אלוהים, אני חושב. יש לו כל המעלות, יש לו כל המעלות. הוא חכם, הוא טיפ חכם. גיבור, גיבור. ישר, ישר. להיות או לא להיות, מה המעלה? להיות. ישנו. נכון, זה נראה תרגיל. זה נקרא פילוסוף. בין, מה ההבדל בין? לחקור את השם זה שכלי. לדעת את השם זה כמו וידע אדם את חווה אשתו. מה זה וידעת? דביקות מוחלטת ודבק באשתו. מוסבר בספר התניא בהתחלה. זה לא לדעת. אתה יודע מי זאתי? זאתי. אשתי. רגע, נבדוק. נבדוק בפתק. מה המספר שלה? 143? 143. נעים. אז זה לא שהוא יודע במובן הזה. יודע במובן של דביקות. וידע אדם את חווה אשתו. ספר התניא. אבל יש אדם, הוא יודע דברים על
השם, זה משהו אחר. אבל אנחנו מדברים לדעת את השם. יש אנשים שמאמינים באלוקים, אפילו יש דרכי מוסר, אבל הם לא יודעים האם זה התורה, האם זה משה רבנו הביא את התורה מאת אלוקים. הם מאמינים באלוהים, אבל לא מאמינים בתורה מן השמיים. הם מוכרים להם את זה. מה? איך מוכרחים שהתורה מן השמיים? זו שאלה אחרת. כרגע דנו אם יש אלוהים, אין אלוהים. אתה רוצה גם שנדון איך מוכרחים שהתורה היא מן השמיים, ואחר כך תבקש שנוכיח שהתורה שבעל פה מן השמיים. ואחר כך תבקש שנוכיח שישיבת התרץ ישלם מן השמיים. תראה, אנחנו מאחלים לך הצלחה בישיבה אחרת. ככה אומרים בנימוס לאדם שהוא מפריע. מפריע בשאלות. פעם היה אחד. מסבירן, רוסי, קומוניסט, נתן הרצאה. כמה קומוניסט, זה טוב, זה יפה, זה נפלא, וזה, יש שאלות, כן. למה לכבודו יש אוטו דלוקס, ואני בקושי יש לי אוכל? שאלה מעולה, מעולה. אני אוהב שאלות כאלה. אחרי הרצאה, תבוא, אסביר. שנה הבא הוא בא, יש שאלות, כן. איפה נעלם הבן אדם של השאלה? הבנת את הרמז? טוב, עד כאן. לא הקלטתי. מי הקליט?